שלום לכולם. היה תענוג לפגוש את בני המשפחה ועובדים רבים בלובי, תמיד תענוג עבורי. אבל הדבר שאני עכשיו אתחיל בכל פגישה זה לשאול, מי באולם לא מכיר את יחיאל שרשבסקי? יש מישהו כזה? הנה, יש מצביעים. אז אני רוצה להגיד לכם שהוא יושב איתנו פה באולם, ואני רוצה להגיד לכם גם שאני אקפיד לשאול את השאלה הזאת, כי מאוד חשוב שמערכת השיקום היא מסורת, עם היסטוריה. יש לנו כבר היסטוריה, אמנם אנחנו מאוד צעירים, בני 15, אבל להיסטוריה הזאת אחראי יחיאל, שיושב פה ואני בעצם מחליפה אותו בתפקידו. ואני רוצה לומר עוד משהו מאוד מאוד לא פייר, זה כשעמדתי לידו היום בלובי, אז טענו שהוא נעשה יותר צעיר, ואני לא יודעת מה רצו להגיד לגביי, יחיאל. אז בפעם הבאה תפוס מרחק, כי ההשוואה כבר מתחילה להדאיג אותי. בכל אופן, מאוד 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 משמעותי וחשוב שאנחנו כן נזכור איפה היינו ומה, ולעומת מה שאנחנו היום. והדבר הנוסף, אני חושבת שזו תקופה מאוד מסעירה עבור כולנו. זו תקופה של שינויים. גדי הזכיר כמה מהם. באמת התברכנו בראש שירותי בריאות הנפש מאוד מתעניין, מאוד אכפתי. אני חושבת שתחום המשפחות מאוד נוגע ללבך, גדי, וזה ניכר בך. אתה מאוד קשוב לנושאים האלה. ואנחנו קשובים באופן מעשי. דינה ברק שהצטרפה אלינו ממש בשבועות האחרונים לצוות מטה, בעצם תפקידה כמנהלת את התחום של המשפחות. אני חושבת שיש בזה אמירה שהאדם הראשון שהצטרף לצוות מטה הוא אדם שבעצם מוביל מתחילת הדרך, גם בהיותה רכזת, את הנושא הזה של המשפחות. זו אמירה מבחינתנו איזה משקל ומקום אנחנו נותנים לנושא הזה. והדבר הנוסף, אני חושבת שזו שעה מאוד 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 חשובה לשינוי של תפיסות עולם בפסיכיאטריה בכלל. עם הנושא של הרפורמה, אני מאוד מאוד מקווה שהמשקל שיתפסו גם הצרכנים וגם בני המשפחות בנושא של קבלת החלטות, בנושא של השילוב כוחות שנעשה מאוד מובן מאליו כבר בוועדות היגוי של שיקום, שזה יעשה גם בתחום של המרפאות ובתחום של בתי החולים. יושבת ענת שלב כאן באולם, שהיא מובילה ביד רמה ובזרוע נטויה את הנושא הזה בתוך בתי החולים. אני חושבת שבהחלט לא קל, אבל בשבוע המכונן הזה הוגשה תוכנית של שילוב של עמיתים מומחים, נפגעי נפש, בצוות בית חולים בבאר שבע, והיא תורחב ותהיה גם בבתי חולים אחרים. וזה אומר אמירה מאוד משמעותית, שאנחנו לא עוצרים בשיקום, אנחנו לא נעצור בשיקום, ואני חושבת שההשפעות האלה על כל המערכות של קבלת ההחלטות הן השפעות מאוד חשובות, שמראות בעצם על צניעות מסוימת. לא כל גוף הידע נמצא אצלנו. אנחנו צריכים ללמוד כל הזמן מהאנשים שחווים את החוויות האלה ביום יום. וגם בשבוע שעבר התפרסם תקן בצוות מטה של עמית מומחה, אדם שיכנס לצוות מטה שיש לו ניסיון חיים בבריאות הנפש. אנחנו מאוד מאוד מקווים שבכנס הבא ובבאים אחריו הוא ידבר בשם עצמו. אני גם רוצה להצטרף לגדי בנושא של תקשורת. מערכת השיקום, עם כל העבודה המדהימה שנעשתה בעשור הזה, היא מערכת שנמצאת בתהליכי גדילה מאוד מסיביים, ולתהליכי הגדילה האלה יש מחירים כבדים. כוח האדם לא גדל בקצב שהמערכת גדלה, התקציבים לא גדלים, יושבת איתנו סיביל כאן שיכולה להעיד על זה, לא גדלים בקצב שהמערכת גדלה,
והדבר הזה יוצר עומסים מאוד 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 קשים על הצוותים שמשתדלים להתנהג כאילו הכל טוב ומושלם, אבל זה כאילו, רבותיי. אנחנו זקוקים לעזרתכם מאוד מאוד בשיתוף שלכם, ביכולת שלנו להמשיך להנהיג את זה, להמשיך להוביל את זה. אני חושבת שתקשורת בונה היא תקשורת שלא שופכת את התינוק עם המים. היא תקשורת שהיא לא כאוטית, היא תקשורת שנותנת ביקורת, אבל מובילה את זה במינון הנכון, בצורה הנכונה. אני חושבת שכאן גם כל אחד מהאנשים שיושבים פה באולם צריך לדעת את הייצוג שלו, מה הוא מייצג, לאן הוא חותר, מה המטרה המשותפת, ולא לאבד את זה. לא לאבד את זה, לא לאבד את זה בהתלהמות, לא לאבד את זה בעודף תסכול. אני חושבת שהשמירה של כל אחד על עצמו צריכה להיות מאוד מאוד משמעותית. איפה אומרים, מה אומרים, יש איזושהי תחושה שאנחנו כמערכת שיקום יכולים לעמוד בהכל, והתחושה הזו היא אינה נכונה. אתם צריכים לזכור שגם אנחנו בני אדם, וגם אנחנו בסופו של דבר יש לנו את הגבולות. אני מאוד מאוד אשמח שכל האנשים שיושבים פה באולם יבינו שאנחנו זקוקים לכל תמיכה ועזרה והדדיות מכולכם. המערכת הזו היא לא מערכת של אף אחד מאיתנו, גם לא של יחיאל, למרות שהוא עמד בראשה. של אף אחד, היא של כולם. וזאת האחריות שמוטלת על כולנו, לדאוג לזה שהיא תתקיים. אני מאחלת לכולם יום מדהים ופורה. תודה לנומי על האירוח ועל המקום המשמעותי והחד משמעי שהנושא של המשפחות תופס בחייך. זה לא מה בכך שהשירות הזה של קשת שאת הובלת הוא שירות שלפי דעתי יהיה לו הדים בעולם כולו ולא רק אצלנו. אני מאוד מקווה שתצליחי בזה יום אחד להפיץ את השמוע. יש הרבה מאוד דברים שאנחנו יכולים לייצא, ובטח שדברים יצירתיים מהסוג הזה ואחרים גם ילמדו ליהנות מזה. אז מאוד תודה על האירוח שלכם, תודה לצוות מטה שלי שיושב כאן, ורד וורד, שמלוות את התהליך הזה, במיוחד ורד בלוש, ויום טוב.